מוקד 4, נמשכים פה זריקות אבנים מהגבעה למעלה. כרגע הם מתחבאים פה, מאחורי העץ הזה. הם עומדים פה והם פשוט תופחים פה באנשים, אני לא מבינה מה חצי שעה והצבא כבר לא מגיע לפה. אוטובוס, רכבים, לא מספיק שחטפו פה. אני עומד פה עד שמישהו יגיע להחליף אותי, אבל אני גם חוטף פה אבנים.